היי חברים, יש פה מלא אפשרויות. יש פסטה שמנת, פסטה ברוטב ועגבניות, המבורגר או פיצה. אני מאוד רציתי פיצה, וגם בדיוק אמרתי עכשיו פיצה, אז כאילו זה מה שיצא, יצא לי פיצה. אבל כן, אני הולכת לעשות גלגל חדש. טוב, הגלגל הזה, מה אני יוכל? פסטה שמנת. משתגעים, אנחנו שחופרת לכל האנשים. החלטתי לשים שוב את אותו תפקידים, פיצה, המבורגר, פסטה ברוטב עגבניות, פסטה שמנת. וכן, כתבתי פה מה אני אוכל. עכשיו, מה שיצא, אני אוכלת בגדול. ומה שאני לא אוהבת מפה זה כאילו מה שאני לא הכי אוהבת מפה זה פסטה ברוטב ועגבניות. כאילו אני לא הכי אוהבת את זה. יצא לי מה שרציתי. יצא לי פסטה שמנת, ואני באמת רציתי פסטה שמנת, למרות שגם רציתי פיצה. רציתי הכל, רק לא פסטה ברוטב ועגבניות, כי לא רציתי, אני לא כל כך אוהבת, אבל כן, פסטה שמנת, אני באמת הכי רציתי, אז כאילו, איזה כיף. ואם אני הולכת לאכול פסטה שמנת, אני הולכת לצלם לכם, אבל זה בלי פטריות, כאילו, אם שלי לא תלך להביא עכשיו בסופר, היא לא תלך לסופר במיוחד כדי להביא פטריות, אבל כן, לא משנה, אז זה מה שאני הולכת לאכול.